השרב הפוקד אותנו בימים אלו מזכיר כי מקום המפלט מהחום עבור רבים מאיתנו נמצא בסכנה. חופי הרחצה הציבוריים, ביניהם פלמחים, נחשולים, תל ברוך וגם חופי תל אביב, ניצבים מול בנייה מסיבית שתצמצם את שטח החוף המועט ממילא שנשאר לרשות הציבור. על כך בכתבה הבאה. הבילוי בחוף הים נראה לרובנו כדבר מאוד טריוויאלי. אבל האם אנחנו מוכנים להפוך את חוף הים שלנו לסביבה אורבנית של חנויות, חניונים, טיילות ואפילו בתי מלון על חשבון החוף הים עצמו? הסטטיסטיקה אומרת שבממוצע יש לכל אדם במדינת ישראל פחות משני סנטימטר. במקביל יש המון המון תוכניות בנייה, נדלן, תשתיות גדולות של הגז למשל, שגם יהיו קרוב לחוף. ואם כל התוכניות האלה יתממשו, יש סכנה ממשית שבמדינת ישראל תוך 10 שנים לא יישארו חופים. יהיו טיילות, בתי מלון, מתקני גז, מפעלים, אבל חופים לא יהיו. אחד המאבקים המתוקשרים להגנה על החופים מפני בנייה היה המאבק בחוף נחשולים. הפעילים שנשמו לרווחה לאחר שהוועדה המחוזית עצרה את פרויקט הבנייה, התייצבו גם הפעם מול ישיבת ועדת הערר בירושלים כדי להציל מחדש את חוף נחשולים. הוועדה המחוזית החליטה לא לבנות בחוף עקב ההתנגדויות הרבות שהיו מהציבור. היא עשתה החלטה נכונה. אני חושב שאם ההחלטה תהיה לבנות בכל זאת בחוף, זה יהיה אבסורד אחד גדול. אני יזמתי הצעת חוק בכנסת שהממשלה מתנגדת לה, אבל אם היא תעבור, היא תוכל להבטיח הגנה הרבה יותר טובה על חופי ישראל. חסרים היום כ-10,000 חדרי בתי מלון. האם כולם צריכים להיות על חוף הים? לא, ודאי שלא. אבל בשוליים, כן, ישנו גם צורך מסוים לבנות בתי מלון כדי לנצל את מה שנקרא התווך הימי. ואת העובדה שמדינת ישראל מצויה לחופו של הים התיכון. זה לא עניין של עוד בית מלון למשרד התיירות, אלא זה משהו שיהפוך להיות משהו כמו פרויקט CNSAN, שהפך להיות לדירות לעשירים. אנחנו רואים את זה בכל החופים בארץ, שנבנים מגדלים או מבנים בתור מלונות, והופכים להיות מקומות יחסון לאלפיון העליון. בנוסף לאי הצדק החלוקתי, חוזרים וטוענים הפעילים הסביבתיים, שהבנייה על שטח החוף נעשית ללא תזכיר סביבתי, ולכן תפגע בסביבה הייחודית ובמארג האקולוגי של בעלי החיים והצמחים. מפגש רכסי קרוקר שקיים בנקודה הזאת, קיים רק בנקודה אחת בעולם, בבריכות נחשולים. אז בא המחוקק ואמר, החוף 300 מטר. מישהו סיפר את זה לשואל? מישהו סיפר את זה לצבעוני? מישהו סיפר את זה לנרקיס האפיל, שזה המקום הייחודי שהוא צומח בו? להם לא סיפרו. טענה דומה מעלים גם הפעילים שנאבקים נגד תוכנית הבנייה בחוף תל ברוך. במידה והתוכנית הזאת תעבור לרכס הזה, אין שום סיכוי שבעולם. לא מבחינה הנופית שלו, הוא לא יישאר טבעי כמו שהוא. שלא נדבר על החיות והצומח שנמצאים פה, שהן האחרונות בכל גוש דן. התוכנית פשוט תהרוס הכל, הם לא יוכלו להתקיים יותר. משרד התיירות, משרד הפנים, מינהל מקרקעי ישראל, זה גופים שאמורים לשרת את רצון הציבור, והם אלה שהגישו את ההתנגדות הזאת. זה מאוד מתמיע בעיניי, וחוף נחשולים זה חוף אחד מיני רבים. על תמיה זו השיב לנו בשיחה עירן ניצן ממשרד התיירות, כי התיקון לחוק החופים לא יעבור מצד המשרד, כל עוד לא ינתן פיצוי כספי ליזמים שרכשו קרקעות על קו החוף. כל עוד הממשלה או מנסחי החוק או מנסחי הצעה לא התמודדו עם הסוגיה הזאת, באיזה דרך הם מפצים אנשים שרכשו קרקעות כשהם יודעים מה התוכניות הקיימות עליהן ופתאום מבטלים להן אותן באבחת חוק, אז אנחנו נסרב לקדם ולהשאיר את החוק הזה. מנסחי התיקון לחוק דווקא מצאו פתרון למצוקת היזמים בדמות חלופת מיקום הפרויקטים, כפי שעולה מטיוטת הצעת התיקון. זה המצב, אם לא נעצור את זה עכשיו ולא נתעורר, אם הציבור בארץ לא יתעורר, אז פשוט היזמים יוכלו אותנו, והשיקולים הכלכליים יוכלו אותנו, וזה משקף גם את מצב החברה, לא רק את מצב החופים. אל מול הלחץ של היזמים ושל משרדי הממשלה שמגבים אותם, עומד הכוח של האזרחים ושל נציגיהם בכנסת. האם הם יצליחו להגיע לעמק השווה? או אולי אפילו לחוף מבטחים? אנחנו נמשיך לעקוב.